שלום, צביקה לבנה, חוזר אליכם, והפעם רציתי לדבר איתכם על התחום שנקרא מחזור משכנתה. מחזור משכנתה, בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות, זה להחליף כסף בכסף. לקחתי משכנתה לפני X שנים, היום מגיע הרגע שבו אני החלטתי שאני עושה מחזור משכנתה, ואני לוקח משכנתה חדשה, שמחליפה את המשכנתה הקיימת, כמובן בהנחה שאני משפר את מצבי, אם זה בתנאי ריבית, אם זה בזה שאני משפר את ההחזר החודשי שלי, אם זה שאני פורס את זה לתקופה יותר ארוכה, ואם זה מכל סיבה אחרת שאני מחליט למחזר אותה ולקחת משכנתה חדשה במקומה. כשאני ממחזר משכנתה, אני עושה את הדברים אחרי שבדקתי, שקלתי והגעתי למסקנה שזה עדיף לי. לא פעם אני נתקל באנשים שלקחו משכנתה לפני 15 שנה, 13 שנה, 10 שנים, והם מגיעים אליי היום בעקבות המלצה של חברים או מסיבות כאלה ואחרות, והם אומרים, הגענו למסקנה שיכול להיות שמוטב לנו למחזר את המשכנתה. ואני מסתכל עליהם, ואני שואל את עצמי, שואל אותם בעצם, למה הגעתם עכשיו? הרי 13 שנה עברו מהיום שלקחתי משכנתה, או 15 שנה, ובדרך קרו המון דברים. הרי העולם הכלכלי משתנה כל הזמן. אז מה הביא אתכם דווקא היום? אנחנו לא כל כך מבינים בתחום הזה, ולא כל כך רצינו להתעסק עם זה, ולא הייתה לנו בעיה עם ההחזר החודשי, ולכן אנחנו השארנו את זה, עד שהגיע הרגע שבו הגענו למסקנה שזה כדאי. אני מסתכל על הנתונים של המשכנתה הקיימת שלהם, ואני רואה שהם קיבלו משכנתה כעולים חדשים לצורך העניין בשנת 99, והם קיבלו משכנתה כעולים בחלק ב4% ריבית, חלק ב4.5% ריבית, והלוואה משלימה מכספי בנק ב6.2% ריבית, התנאים אז היו תנאים טובים. אין ספק, מישהו נתן להם אז הלוואה בתנאים טובים. זכאות הייתה זכאות שכל אחד שמח לקבל אותה. כי כספי הבנק היו יקרים, וכספי הזכאות היו הרבה יותר זולים, 4.5%, והגיעו אל המנוחה והנחלה. אבל במונחים של היום, כשאפשר לקבל הלוואות מכספי בנק בריביות שהן פחות מ2%, וכספי הזכאות הם היום 3%, וחלקם 4% או 4.5%, תלוי באיזה פרמטרים, יש הלוואות מקום ויש מענקים ויש כל מיני זכאויות. לפעמים זכאות היא דבר לא טוב. כשנותנים היום זכאות לזוג צעיר בירוחם, לא בטוח שכדאי לו לקחת אותה. אולי את המענק מתוך זה כן, אבל לא בהכרח את כל המשכנתה כזכאות. ומי שלקח זכאות לפני הרבה שנים, על אחת כמה וכמה, שהכסף הזה שהוא משלם היום, מדי חודש, הוא משלם הרבה יותר ממה שהוא צריך. אם הוא משלם היום לפי 4 ו-4.5%, לעומת שהוא יכול לשלם היום ברמה של בין 1.6%, לפעמים גם פחות מזה, לבין 2% או 2.5%, אז הוא יכול לשלם סכום משמעותי יותר נמוך. אתן לכם דוגמה. דווקא דוגמה של אנשים אינטליגנטים, שלפני 2.5 זוג רופאים, שבאו וקיבלו משכנתה לפני 2.5 ל-25 שנה. קנו דירה באזור המרכז, אזור השפלה, והם אחרי 2.5 שקיבלו הלוואת זכאות והלוואת מקום, ושילמו 5,950 שקל לחודש משכנתה, כי הייתה משכנתה גבוהה. הם הגיעו אליי, ואנחנו יושבים ומשוחחים ומדברים, והם קיבלו מימון מאוד גבוה, הם קיבלו סדר גודל של 90% מערך הנכס, ולכן הם גם שילמו ביטוח אשראי, EMI, תכף בהזדמנות נדבר גם על זה. ואז הם עשינו בדיקה, לפני 2.5 בסך הכל. עשינו בדיקה, והתברר שהם יכולים לשלם היום 1,000 שקל פחות, 4,950 במקום 5,950, להישאר עם אותה משכנתה לאורך 22.5 שנים הבאות. עשינו שינוי בתמהיל, והם משלמים על אותו סכום 1,000 שקל פחות. בנוסף לזה, הם גם קיבלו 25,000 שקל החזר מחברת EMI, ביטוח אשראי,
שנתן להם את הביטוח, כי הם לקחו מימון גבוה, והיום המימון הרבה יותר נמוך, ואפשר היה לבטל את זה, והם לא ידעו את זה בכלל. והם מתחילים לשלם עכשיו, כי הריבית ירדה, והם אנשים ששואלים שאלות, ומתעניינים, ופתאום ב1,000 שקל לחודש, על פני 22.5 שנים, תעשו חשבון, 22.5 שנים, זה משהו כמו 250-260 אלף שקל חיסכון לאורך זמן. ומי שלא עושה את זה, כל ראשון לחודש, כשהוא משלם את המשכנתה החודשית שלו לבנק, הוא כאילו פתח את החלון וזרק החוצה 500, 600, 700 או 1,000 שקל. זה הרבה כסף. כשאני חוסך לעצמי 300 או 400 שקל לחודש על משכנתה, אני לאורך שנה חוסך לעצמי משהו כמו 4,000-5,000 שקל, ולאורך חיי המשכנתה זה עשרות אלפי או מאות אלפי שקלים. אז למה לא לעשות? אנחנו נמצאים בתקופה שבה, אם אני מסתכל לשנה וחצי, שנתיים האחרונות, כל הזמן כדאי לבצע מחזור משכנתה, שאני משווה את זה למי שביצע בעבר. אפילו הדוגמה הכי קיצונית שהייתה לי, זה מקרה שמישהו שסייעתי לו בביצוע משכנתה, נתתי לו ייעוץ וליוויתי אותו בכל התהליך של ביצוע משכנתה לפני כ8 חודשים. הוא ביצע עסקה, ולפני חודש הוא הרים עלי טלפון ואמר לי, צביקה, תעשה בדיקה אם אפשר היום למחזר פעם נוספת, אולי אפשר, הריבית ירדה, אולי שווה לעשות מחזור נוסף. בדקתי ואכן התברר שכדאי לו. עשינו מחזור נוסף אחרי 8 חודשים, והוא ירד בעוד 200 שקל בהחזר החודשי. על אותה משכנתה, על אותה תקופה, הריבית השתנתה לטובתו. ומי שלא מנצל את זה, פשוט זורק כסף כל חודש. אז ראשית, אני מציע באופן גורף, אחת לתקופה, לבדוק אם לא כדאי לעשות משכנתה. וכשאני אומר אחת לתקופה, זה יכול להיות פעם בשנה, פעם בשנה וחצי, פעם בשנתיים, בטח לא פעם ב15 שנה או פעם ב10 שנים. זה מאוחר מדי, זה ארוך מדי, השוק משתנה בתדירות גבוהה, וחייבים לנצל את זה לטובת הצרכן. הפריים יורד, המדד יורד, הריבית יורדת, הדולר יורד, כל מיני פרמטרים שיכולים לשחק לטובתנו כצרכנים, צריך לנצל את זה, כי כשזה יעלה, נצטער מאוד. אז אני מאחל לכם בהצלחה, ותעשו את הצעדים הנכונים. מחזור משכנתה זה דבר מתבקש, אל תהססו ואל תדחו את זה למחר. עשו את זה היום, כי עכשיו זה הזמן, מחר אולי יהיה מאוחר מדי. תודה, נתראה בסרטונים הבאים. כאן צביקה לבנה. ביי.